הרבה נשים מספרות לי שהן מרגישות שהנשימה שלהן מאוד קצרה, ושקשה להן להכניס או להוציא את האוויר לאורך זמן. אז הנה טכניקה מצוינת שיכולה לעזור בזה, נשימה עם השמעת קול. נתחיל לשים לב לנשימה הטבעית שלנו, כפי שהיא כרגע. לאחר מכן, נניח את הידיים באזור הבטן התחתונה. נשאף אוויר לאט, ונוציא את האוויר לאט בהשמעת הצליל סמך. נבצע עוד 2 נשימות כאלה. בשלב הבא נניח את הידיים על אזור הצלעות. ניקח שאיפה, ובנשיפה נשמיע את הצליל שין. גם כאן נבצע עוד 2 נשימות עם הצליל שין. בשלב האחרון נניח את הידיים על אזור בית החזה. ובמהלך הוצאת האוויר נשמיע את הצליל נעשה עוד 2 סבבי נשימה עם הצליל שאיפה, ובנשיפה אנחנו מוציאות את הצליל נעביר את הידיים לאזור הראש. יד אחת על המצח ויד שנייה בחלק האחורי. ניקח שאיפה, ובנשיפה נוציא אוויר עם הצליל מם. הנשימה הזאת עם הצליל מם מאוד מרגיעה, ואפשר לבצע אותה כשרוצים להוריד מתח. בחלק האחרון נביא ידיים אל הלב. נשאף, ובנשיפה נחבר את כל הצלילים יחד באמירת המילה אום או שלום.